או שתי מילים שאני הכי אוהבת זה המחאיה והפרגניזם. זה גם אפשר להשתמש כשבאים הנכדים והילדים. כשהם באים זה המחאיה, אבל כשהם עוזבים זה הפרגניק. שמי מיכל ואני פה עם זינה מדריכות את הקבוצה צוזמן. יידיש בשבילי זו הייתה שפה אסורה. ההורים דיברו שאני לא יבין, אבל תמיד שמעתי וכנראה נקלט במוח. ואני מרגישה מין שליחות כדי להחיות את השפה הזאת ש... כנראה לא הרבה ידעו, ואני פה באמת בשביל להרגיש את הבית, את האמא, סבתא, סבא, וגם להיפגש עם אנשים שמרגישים פה בית, וזה מה שהכי חשוב. אני יצאתי לגמלאים מוקדם ומתעשייה צבאית, ותמיד רציתי לעשות משהו, לתרום לאנשים ולשמח אנשים. והאמת שאילנה אנגל היא אחראית על גיל שלישי בהרצליה, והציעו לי להתנדב בקבוצת יידיש. עכשיו, לא חשבתי בכלל שזה בשבילי, כי אני לא יודעת יידיש, אני רק שמעתי כל החיים. אבל כשהתחלנו, התארגנה מיד קבוצה. בהתחלה היו רק 8 איש, אחר כך 11, 12. בעצם אנחנו קבוצה הכי קטנה בין 5 קבוצות. אני רציתי להמשיך את זה, וגם שם הקבוצה פה זה צוזמן. צוזמן זה להיות ביחד. ביחד כולנו צוזמן יידיש, אומרת יידיש. אנחנו פה ביחד. שומעים על איזשהו מסורת שקילינו בבית, ושמענו את השפה. ויש אנשים שהם זוכרים את הפינטרלית שיש בנו, לכל אחד. איך אובליב דשפרח, אבל יידיש רצח. יידיש דרף ונשרדן. אין בדרף פרשטיין, אין לב דה שפה. מי נומן איז הרטה אברהם. באינס אין דה חיימות, מניש גרעת יידיש, אבל דשכנום גרעת יידיש מדי קינדר, אל מגוון אביסל האלטר פן זהרי קינדר, אבל בכל זאת גלרנט יידיש. איך אוב זר ליב דשפרח. מי נומן איז בלה. איך אוב זר גחובת בסבא וסבתא, און מירום גרט אין דריים נור יידיש. אין איך אול יור נו בחליב זער יידיש, און יצ זה זימר זער אנגנם אין זן דום. ואו די שפרח זו נש פרשווינדן ורד, און איך ציליב דיים רט מן תוך תרחת יידיש. שמי פרדי טיילור. אני הגעתי פה לקבוצה אחרי שהתעניינתי איפה אפשר לנסות את היידיש הזה, כי אני בילדות דיברתי יידיש, אבל אין לי מי לדבר, יש לי אישה מרוקאית, איתה אני לא יכול לדבר יידיש. אז כן. לדבר, כן, היא שומעת. שמי רבקה, אני ממש חדשה בקבוצה. זאת פעם שנייה או שלישית שלי כאן. התגעגעתי לשפה שדיברו בבית. ואיך הוא פליב דשפרח? Mein Name is Arthur Stifter. The first word in Yiddish, aber gelernt by my Bube in der Heim. Mein Name is Nathan Knan. Ich habe gerät Yiddish, the erste Sprach. Später aber gerät Ivrit.
Zinde doch nicht mit wem zu reden, ich rede mit meinen Eltern oder sie nicht genick, ob ich Gesicht etwas reden jede Woche, ob ich finde scheine Menschen, kliege Menschen, in mir rede Jiddisch jeden Woche, sie sehr schein. Nun, so gibt es. Was genämmt die ganze Koffe nicht? אחד הסודות שהביאו אותי לחוג הזה ולמפגשים זה אמא שלי, כי נורא רציתי שגם היא תזכר בילדות שלה וגם שהיא תגלה שאני קצת יודעת יידיש, ובזכות זה גם היא הביאה את החברה שלה וככה נוצרה קבוצה גדולה. וכשהתארגנה קבוצה אני פשוט התלהבתי, גם אנשים באים בשמחה וגם אני מרגישה שמחיים את הצעירות שלהם, את הבית, כל אחד בא עם הסיפור שלו, ופתאום בזיכרון שלהם מתעוררים כאלה מקרים מהחיים ביידיש, שרק ביידיש אפשר להגיד את זה. הטרן, הפלאס, הפלאס. כן, זה בעצם, זה השורשים שלי. והייתי רוצה שגם הילדים שלי ידעו, אבל זה החלום.